משימה לא קלה, אני מודה. להגיע עם הלשון לאף, לא כל אחד יכול. אבל אני אוכל. החלטתי להתחיל את האימון הגדול, קודם כל בשחרור שרירי הפה והלוע והפרצוף, ערכת הרקמות. הצלילים זה רק לתת לי קצב, זה לא חלק מהותי מהתרגיל. אוקיי, וכשהפרצוף פחות או יותר כבר מוכן למשימה, לעשות עוד משהו קטן, לתת ללוע עוד טיפ-טיפה אוויר שמקום ללשון לצאת החוצה. ויש לי פה מכשיר די פשוט, אני מניח שאתם מכירים. ו... אוקיי, זה היה תרגיל מצוין, ואני בעצם מוכן לצאת לדרך. מכשיר ראשון, גם כן מכשיר די פשוט שאני מניח שאתם מכירים, זה בעצם מבוסס על הרעיון שבמקום לדחוף לעבוד כל כך הרבה על הלשון, אולי צריך קצת לעבוד על השורש של הלשון ולקרב מעט את השורש של הלשון אל הפה עצמו, ואז בלי להעריך את הלשון אולי אני אצליח להגיע לאף. ובכן, את המכשיר הזה אפשר פשוט לשים פה וקצת לסגור אותו. כן, מצוין, מצוין, מצוין. כך, אני ארגיש את זה, אני אתקרב. טוב, ואחרי שטיפלנו בשורש של הלשון, יש עוד משהו שאפשר לטפל בו, וזה האף עצמו. פה ניסיתי לעשות משהו דו-שלבי. קודם כל, לדחוס את האף בכל הכוח. שישי קצת יותר למטה. קצת יותר למטה, קצת יותר קדימה. לתת לו דפיקות קטנות שישאר במקום כאלה. שישאר במקום, אולי זה יעזור לו במשהו, ואולי זה גם עזר במשהו. רעיון חכם שהיה לי זה, במקום שהלשון תהיה כל כך רחבה שתהיה קצת יותר ארוכה וצרה. כלומר, במקום ללכת על הרוחב, לנסות להעניק לה אורך. ומצאתי מכשיר פשוט, זה כולנו מכירים, כל מי שנוסע באופניים מכיר את המכשיר הזה, ופשוט, תת לה, אני מרגיש שזה עשה משהו. אבל עכשיו ניגש לדבר שהוא הכי קלאסי, הדבר הכי צפוי, בעצם הערכה של הלשון עצמה. אנחנו ראינו כל מיני אפריקאים תולים כל מיני משקולות על כל מיני חלקים של הגוף שלהם, וזה עובד. אז אני גם מצאתי משקולת, מי שמזהה זה היה פעם פעמון ראש של גז, היום זה ראש של בלון גז, היום זה פעמון. די כבד, וזה לא קל, אבל כשרוצים, אז אפשר. אני מרגיש שזה עושה את העבודה. ואז אנחנו מגיעים לחלק הכי פשוט מכולם. בעצם משיכה פשוטה לאורך זמן, כמו כל דבר, עד שהוא יהיה מספיק ארוך. שהוא מכשיר מאוד מוכר. אוקיי, והתרגיל האחרון, דרך אגב, את כל התרגילים אני עשיתי על פני זמן, זה לא שנייה, זה חודשים ארוכים שאני עובד את זה. הבנתי שבעצם הכיוון של הלשון הוא לא ישר החוצה, הבעיה שלי שהלשון תגיע וואו למעלה, ככה. וכדי לעזור ללשון להתעגל, מצאתי מכשיר אחר, גם בוודאי מוכר לרובכם, כמה מהאנססטורס שלנו היו סורגים בסוודרים,
עכשיו אנחנו, ההתראה שלו בעצם לעגל את הלשון, לתת לה את הזווית הזאת שתיקח אותה במהירות אל האף. עכשיו אנחנו ניגשים למבחן האולטימטיבי עם השור של הלשון שכבר קרוב אל הפה, והלשון שהיא צרה ולא רחבה והיא ארוכה והאף שירד והלשון שלמדה להתעגל. טוב, לא כל אחד יכול, אבל בפוטושופ אני עושה את זה בשתי שניות.